בובתי סימה, כתבה ריקי זקן. בובה יפה לי סימה, על סמלתה לב אדום תפרה לה אמא. והיום זה לא נעים, את ליבה האדום נשכנו אותי כלבי. נו נו נו, כלבלב אסור, כעת גם ליבי שלי שבור. ונוטי רק גור, ועדיין לא למד מה מותר ומה אסור. ולא בכוונה קרה את הלב האדום על סמלתה שאמא תפרה לבובתי סימה היקרה. אוי, הביטי נעימה על סמלתה של בובתי סימה. ונוטי גורון מסכן, נוטי לא התכוון. וכיצד את ליבה הקרוע של סימה נתקן? אמא אותי חיבקה, אמא אותי נשקה, אמא הביאה חוט ומחט ובקבוקון קטן. אחרי כבקבוקון והיכן התרופה? ובתוך הבקבוקון חבוי רק שעון קטן. תפרה אמא את ליבה האדום של בובתי סימה. על סמלתה והסבירה. בתוך הבקבוקון חבוי שעון קטן. זהו הזמן, זה לא אוויר, וזו התרופה הטובה ביותר בעיר.